ישראל היא חברה בעלת רבדים רבים, מבחינה פוליטית, דתית, כלכלית, עדתית. אך ישנה אגודה אחת המגשרת על פני הפערים הרבים, יד שרה. ארגון התנדבותי יוצא דופן אשר מביא תקווה ותמיכה לרבבות בני אדם מדי שנה. יד שרה נוסדה בשנת 1976 בירושלים. הכל החל כפרויקט שכונתי. מורה תיכון צעיר, אורי לופוליאנסקי, קנה מספר פריטים רפואיים בסיסיים בכדי להשאיל אותם לכל אדם שעשוי להזדקק להם. עם הצטרפותו המאוחרת יותר של פרופסור קלמן מנה המנוח, מנהלו לשעבר של בית החולים הדסה בירושלים, גדלה והתרחבה יד שרה. כיום ישנם כ-90 סניפים של יד שרה בכל רחבי הארץ. אלה משאילים ציוד רפואי ומציעים מגוון רחב של טיפולים ביתיים ללא תשלום או תמורת סכום סמלי. בתקציב שנתי של 12 מיליון דולר, המתקבל ברובו מתרומות בישראל, חוסכת יד שרה לכלכלת המדינה יותר מ-250 מיליון דולר מדי שנה בהוצאות בריאות וסיעוד. מכל רחבי העולם באים אנשי מקצוע מתחומי הבריאות והרווחה ללמוד ביד שרה. יד שרה מסייעת בהקמת מרכזים לשירותי בית במדינות חבר העמים, בארצות הברית, בדרום אפריקה ובסקנדינביה. מתנדבי יד שרה מסייעים ל-300,000 איש בכל שנה. רבים מהם שואלים ציוד רפואי שיקומי. זה יכול להיות פריט עבור התינוק החדש, כיסא גלגלים, או כל אחד ממאות הפריטים במלאי שמטרתם להקל על התפקוד בבית. יד שרה מתמחה בציוד ביתי לשיקום. מרכזי התצוגה והייעוץ של יד שרה מציעים מגוון רחב של פריטים, הדרכה מקצועית ומידע, ומעניקים למוגבל סל אפשרויות ושירותים המסייעים לו להמשיך ולחיות בבית. הטיפול ברבע מיליון הפריטים הרפואיים הנמצאים במחסנים האזוריים של יד שרה דורש החזקה שוטפת. מתנדבים המודרכים על ידי מספר אנשי סגל מקצועיים ממונים על תחזוקת כל הציוד ביד שרה ועל תיקונו. ברני ליפסקי הוא המתנדב המבוגר ביותר ביד שרה. הוא בן 90. הוא מגיע לעבודה בבית המלאכה 3 פעמים בשבוע. אינני מסוגל להישאר בבית, הוא אומר. עבור רובם של 6,000 המתנדבים, הקשר עם יד שרה הוא דו-כיווני. המתנדב תורם, אך גם מקבל תמורה. מתנדבים נוהגים ברכבים מיוחדים של יד שרה ומסיעים נכים לטיפולים רפואיים, לקניות ובילויים או לטיול. הנכוניות גם מספקות ארוחות על גלגלים לאנשים מרותקים לביתם ונמצאות בכוננות מתמדת בכדי להיענות לכל קריאת חירום שתתעורר. יש אנשים שאינם יכולים לקחת את האוויר אותו הם נושמים כדבר מובן מאליו. יד שרה מייצר ומשיל מדחסי חמצן ניידים אשר מייצרים חמצן מהאוויר. ללא המכשירים הללו, אנשים אלה היו זקוקים לאשפוז, אך בעזרת המכשירים הם חיים בביתם ללא דאגה ואפילו נהנים מטיולים. אלפי קשישים וגלמודים החיים לבד בבית מרגישים מוגנים ובטוחים הודות למוקד המצוקה של יד שרה. נפילה באמבטיה, רעש מפחיד או רגע של בדידות. כל מה שצריך לעשות הוא ללחוץ על לחצן המצוקה הנמצא בבית או ענוד על היד. המוקדנים המאיישים את המוקד 24 שעות ביממה משוחחים מיד עם הפונה בעזרת רמקול דו-כיווני. בד בבד עולים על צג המחשב הפרטים האישיים והרפואיים של הפונה והמוקדן שולח מיד עזרה רפואית או אחרת. לפעמים מספיקה מילת הרגעה וקצת תשומת לב. הרכיבים של לחצן המצוקה ופריטים נוספים מורכבים על ידי מהנדסים וטכנאים מבוגרים, עולים חדשים מחבר העמים. יד שרה יזמה הסבה מקצועית עבור עולים אשר התקשו למצוא עבודה בתחומם מפאת גילם המבוגר. הפרויקט נשא פרי. כיום מספר רב של עולים חדשים מבוגרים מועסקים בהצלחה בייצור ציוד עבור יד שרה.
יצרה משנה חיים. דודו הוא בן 8 ומרותק לכיסא גלגלים. מהנדסים ביצרה עזרו לו לנהל אורח חיים רגיל ככל האפשר. יש לו כיסא גלגלים ממונה שהותאם במיוחד עבורו. ניתן להטות אותו בזמן מנוחה. יש לו גם מתקן לטלפון סלולרי ומתקן חזיתי מתכוונן שניתן להסיטו כשיש צורך להתקרב אל שולחן או מחשב. בזכות מכשירים אלה יכול דודו להשתלב בחברה ככל האדם. תחומי פעולתה של יד שרה מתרחבים כל הזמן. זהו ארגון דינמי בו המתנדבים בעצמם יוצרים תפיסות פעולה חדשות. המחשבים המיוחדים בשיקומון הם עוד שיטה טכנולוגית לתרפיה. הם מפתחים מיומנויות, מעניקים עצמאות והערכה עצמית. מקהלה ייחודית זו פועלת במרכז לשיקום יום, השיקומון. רבים מחברי המקהלה עברו אירוע מוחי ואיבדו את יכולת הדיבור, אך בכל זאת מסוגלים לשיר. מרפאת שיניים מיוחדת לקשישים. הטיפולים ניתנים על ידי רופאי שיניים מתנדבים. שירות כביסה מדלת לדלת לחולים שלא שולטים בסוגריהם מאפשר המשך חיים בבית בכבוד. מרכז ההשרה לילדים עם צרכים מיוחדים המותאם לסייע להם ולהוריהם להתמודד עם ליקויי למידה שונים. בכל מקום בו זקוקים לעזרה, שם תמצאו את יד שרה. יד שרה מסייעת להפיח תקווה ולהעניק משמעות לחיים לאנשים המרותקים לביתם. במספר ערים ברחבי המדינה מסייעת רשת ענפה של מתנדבים לאותם אנשים המרותקים לביתם. הציור, ההריגה או הפעלת מחשב פתחו אופקים חדשים והעניקו טעם חדש לחייהם. הושטת היד של יד שרה עוזרת לנזקקים להרגיש חלק מן החברה. טיול בחוץ, באוויר הצח, מעניק הרגשת שייכות לחברה, כמו גם ביקור בכותל עם מתנדב, להתפלל, למחות דמעה ולגעת באבנים. יד שרה נוסדה בירושלים, ובעיר החסד הוקם גם מרכז יד שרה. בעזרת תרומות של ידידים מעבר לים, הוקם בית יד שרה, המרכז את הפעילות הארצית והבינלאומית של המתנדבים, והמאפשר למאות אלפי תושבי ירושלים לקבל את כל שירותי הבית של יד שרה תחת קורת גג אחת. מתנדב ועוד מתנדב, שירות ועוד שירות, ויד שרה יצרה מערכת שירותי סיעוד ושיקום לטיפול בית. במקום להחלים בבית חולים או להתגורר בבית אבות, מאפשרים מתנדבי יד שרה לחולים וקשישים להמשיך ולחיות בבית, בחיק המשפחה והסביבה התומכת. בשנת 1994 זכתה יד שרה לקבל את הפרס המכובד ביותר במדינה, פרס ישראל. הוא ניתן לה כאות הוקרה על תרומתה הייחודית בתחום הבריאות והרווחה, בייחוד כל גוני האוכלוסייה במטרה המשותפת לכולנו. יד שרה, ארגון עממי אשר מושיט עזרה מאדם לאדם ומגיש סיוע לכל נזקק, בכל מקום ובכל זמן. מלב אל לב.